קניתי לה פה מלא דברים, אבל קניתי בלי קשר מלא דברים, אז כאילו, בואו תראו. נשאר ביי! תראו איזה בטן. קניתי כוס כזו של סנטה קלאוס. מה את אומרת? נדיר, אה? קניתי כזה, זה בעצם יש פה כזה צורות לעוגיות. וואי, החדשקון שלי נראה תלת ממדי בתאורה הזאת, מה זה? מואנה מוכנה לפריט הראשון, שימי לב. הפריט הראשון, צעצוע של סנטה קלאוס, מה את אומרת? חמודים! תודעתי שזה גם בית של קריסמס, סוכריה כזאת, יותר גדול ממנה, יותר התחברה לטיקט. זה, שנראה לי הם שמים את זה על הדלת בקריסמס, או משהו כזה, מושג. איזה נעים. זה קצת פתאום הבנתי שזה בצבעי פלסטין, אבל כבר הייתי בקופה, ולא היה לי נעים להעיף את זה. ספק פלסטין, ספק קריסמס. נראה לי אליו התחברה מאוד. הייתי גרבי קריסמס, גם לי וגם לגיא, הם נעימים בטירוף של סנטה קלאוס. זה השוס פה בהזמנה. נראה שזה משעמם אותך. עשיתי לה סוודר של קריסמס, נראה לי זה כאילו יהיה לה ענקי, אבל זה הכי קטן שהיה שם. אוי דינג דוד. תראו איזה חמוד! לא חולה, וואי, מה זה, מי ברא אותך? שוב, נראה לי מרוצה. תגידי ביי. זה הסיומת שלנו מעכשיו.